היי! טוב, אני מתרגשת ברמות של קלה לקראת מפגש חיבורים וזימונים, מפגש לביאות פרונטלי. זה הולך להיות במקום קסום, מול הים, כשהכל פתוח, האנרגיה הכי חיובית שיש בעולם. ומה אנחנו הולכות לעשות מחר? נתחיל בחיבוקים ונישוקים והיכרות. ואז אני הולכת להעביר סשן מאוד ייחודי, על מה השיעור הרוחני שלנו בקשר פוגעני. מה תכלס באנו ללמוד מזה? למה זה קרה לנו? למה אנחנו משכנו את הקשר הפוגעני הזה? כל אחת תוכל לקבל הצצה לשיעור הרוחני הפרטי והאישי שלה, היא תוכל להבין לעומק, ובנוסף אנחנו נעשה מעגל מסרים עם קלפים ועם קריסטלים, משהו מאוד מאוד ייחודי באמצעות כלים שאני משתמשת בהם והם סופר סופר מקוריים. החלק השני, שומעות? תקשיבו. החלק השני, אני מזמינה שתי נשים מדהימות שפגשתי, אנה ויעל, שמקימות נקודת חיבור בין הגוף לנפש, ואנחנו הולכות לעשות תרגיל תשליך, אבל מיוחד. זה לא תשליך דתי, זה תשליך שהוא גם פיזי, גם רגשי, וגם רוחני, וגם מנטלי, כדי לשחרר ולנקות את כל הרעלים, את כל מה שלא משרת אותנו. ואז, אחרי שהכלי שלנו סופר נקי, אנחנו יכולות ומוכנות לזמן את מה שאנחנו רוצות עבורנו לשנה הקרובה ובכלל. וגם התרגיל זימון הזה הוא בדרך מאוד מיוחדת מקורית שלא פגשתם. אנחנו עושים שימוש בקריסטלים, כל אחת הולכת מקבלת ממני ערכה, לא בא לי להראות כי זאת הפתעה, ואנחנו הולכים לזמן את המטרות שלנו ואת הרצונות שלנו ואת הצרכים שלנו בשנה הקרובה בצורה סופר מיוחדת. וואו, איך אני מתרגשת!